נחמד, אה? יאה. ז'אן קולפליק, שתי הופעות בפינגווין. וזה מינימל קומפקט באמסטרדם. כן? וזה הכי חשוב. יציאות חירום מהבניין. תשננו את זה. Well, I'll totally do that. Yeah. So cool. טוב, יאללה. So cool. תתחברו, אנחנו צריכים לנגן. מנגנים? יאללה. Yeah, all right, let's do this thing. היי, היי, רד, מה זה? Nothing. לא, nothing. אני לא רוצה שאתה תשתלי ליד החשמלים. אתה רוצה... Seriously? Seriously. אתה רוצה לשתות, יש בחוץ, תצא החוצה, תשתה, תגמור, תחזור, ננגן. You know what? You're right. You're absolutely right. Let's think of our safety. Safety first, right? Yeah, sure. Right. All right. Let's, let's try and make music sober. Yalla, yalla. Crazier things have happened. תחגרו, אנחנו ממריאים. Yeah, בוא נעשה את זה. Let's do it. יש פה בכיסא, אתם רואים? את האדום הזה? ככה. כולם חגורים שם מאחור?